חברה שיודעת לעוף. כתבה ריקי זקן. היום לא סיפרתי, כמעט ששכחתי. היום מאוד התרגשתי. היום חברה פגשתי, שיחקנו בבובות, שיחקנו בשתי אמאות. דמיינו את עצמנו במטוס, למקום רחוק, ממריאות. והיא לא שוכחת אף פעם לשיר, והכל היא יודעת להסביר. אני שואלת, והיא מגלה, איך זה כשאפים וכיצד השיגה את הכנפיים שלה? איך ההרגשה שם בשמיים? איך ההרגשה כשאפים? עצמי עינייך, היא מבקשת, ובואי איתי. היום מאוד התרגשתי. היום חברה פגשתי. אני אוהבת אותה, שהיא יודעת לעוף. לפעמים אני כאן, מחכה שתשוב. תמיד היא חוזרת, לפעמים קצת אחרת. תמיד שמחה יותר, להיות איתה. לא אבטר.